בכל פעם שמישהו קורא לי שרמוטה, אני מדמיינת שיש לי את השם הכי ספרדי ואקזוטי בעולם. שרמוטה רודריגז. איזה שם מחרמן. מה שאני אוהבת באזור של התחנה המרכזית זה את הדאגה לזולת. כולם דואגים לשלומי. 10 בערב, דרום תל אביב, מזריקים ולכלוך בכל פינה, ואיש אחד שואל אותי, למה את לא מחייכת? אז צרתי הכל והסגרתי לו למה. תראה חמוד, תראה. זה באמת נהוג ללכת עם חיוך ברחוב חשוך ללא סיבה? פשוט הפעם, במקרה הפעם, הלכתי פה ברחוב סאמה, פינת השתן, ליד סמטת ההפרשות והכאב, כשלפתע הלך לצידי איש בניחוח וודקה, בזמן שהוא ממלמל לעצמו, מה הייתי עושה לך עכשיו להכיר, הייתי לוקח עם עצמם במילים האלו. מיותר לציין שזה הדבר הכי מחרמן שקרה לי. איך הוא ידע? כל פעם רואה מחקרים על נשים שמזייפות אורגזמות, ושוב כתבה על אישה שזייפה אורגזמה. למה אף אחד לא מדבר על נשים שמזייפות התלהבות מתינוקות? אני רוצה שיצא מחקר שאומר שיש איזה אחוז מסתורי בעולם של נשים שאף פעם לא חוו התלהבות מתינוק והן נאלצות לזייף שנים, אני לא יודעת איך זה מרגיש אפילו, מסכנות. זאת אני. עכשיו, איש אחד בעבודה שלי הראה לי תמונה של התינוק שלו וידעתי שזה השלב לזייף. קדימה באמצע מקום עבודה תתרכזי, זה מגיע יואו, איך הוא דומה לך? לא, לא דומה לך. הוא דומה לכל תינוק גנרי שראיתי בשנה האחרונה. שתי עיניים יותר. כולם רואים דמיון לאבא, אני רואה דמיון להפרשות. למה הבאת לי את זה עכשיו? אוי, תינוק. אז כפי שניתן להבין מהסאבטקסט, אני שחקנית בתיאטרון ילדים. כן, למדתי 3 שנים בבית ספר למשחק כדי לגלם אוטו בהצגה למעצמות. טייפקאסט. איכשהו תמיד יש ילד בקהל עם נזלת באף שקוראים לו עונג. הוא עושה לי רעש במהלך ההצגה, ובזמן שאני מבצעת את תפקיד חיי, שזה לספר איך חוצים את הכביש נכון, אני לפעמים עוצרת את הכל, מקשיבה לרעש הזה ושואלת את עצמי, למה שלא תדרסו באמת? אנחנו כאנשים מבוגרים, שנמנע מילד דבר כל כך יצירתי וטהור כמו להידרס, אני רוצה ללכת לשם, זה הטבע שלו. ואז יש ילדה קטנה בקהל שמסתכלת עליי עם מבט תמים וטהור, כמו שרק ילד יכול להסתכל עליך. כאילו היא רק מנסה להגיד לי, תמצאי עבודה אמיתית מבוטלת. אם גם מדברים על תיאטרון ילדים, אז צפיתי לא מזמן בפורנו. עכשיו, יש לי בעיה עם פורנו בתור פמיניסטית. אני מסתכלת על פורנו, ובכל פעם שאני רואה אישה בפורנו, יש לי דחף אז להעביר לשיעורי משחק מול מצלמה. למה אף אחד לא מספר להם שזה אובר-אקטינג? למה נשים תמיד מוקצנות בפורנו? מה, אתם אוהבים אותנו להתקף אסטרי? תנשמי! ראיתי סצנה של אישה עושה ביד. סביר, פעילות יומיומית, הכל בסדר. עכשיו, אני מסתכלת עליו, וכאילו, כשהיא עפה על עצמה ומגיעה לשיאה, אז כל מה שעובר לי בראש זה, את יותר מתאימה לתיאטרון. זה מה שכשאנחנו עם עצמנו, אנחנו נפעמות, וואי, את נהדרת היום, את נפלאה, תמשיכי לו. אני יותר עוצמת את העיניים ואומרת לעצמי, תגמרי לו. יש לך יום עבודה מחר. חסרת אחריות. אתמול הייתי בהופעה אחרת וסיפרתי את הבדיחה הזאת לקהל של אנשים שנמצאים על ספקטרום מסאחי. הם הסתכלו עליי כאילו אני הורסת להם את כל הילדות עם המידע הזה. קהל של אנשים שבטוחים מגיל 9 שככה סקס נראה במציאות, והנה עולה